ישר עמית, פתאום אתה מפחד? אני לא מפחד, אבל... למה אתה מפחד? אין לנו כוח, אין לנו כוח לדבר אותך. אין לי כוח לדבר ולקלל, אין לי כוח. איפה את נמצאת? אני בא אליך, חבל לך על הזמן, איך אני בורח. איפה את? איפה את? תבוא. עזב אותו, שידבר. פול לא איזה משנה לא חבל. מה הכתובת? כתובת! תרשום, תמרה ישראל. זאת הבירור של תכנן. עוד פעם, תמרה ישראל יש שרמית. איפה אני אמצא אותך בכל תמרה? יאשתי אותם, תראו הם התייאשו. תתבייש! וואי, בדודי, תתשו. תראו מה גרמתי להם. גרמתי להם להתייאש מהחיים.